מצוין. צצה. אוקיי, אז ברוכים הבאים ללייב הראשון שלי שאני עושה פה בפייסבוק. הרבה זמן רציתי לעשות לייב, ואני מזיז את המבט כל הזמן, גם פייסבוק, גם אינסטגרם, אז איפה שאתם מסתכלים, מצוין. רציתי לדבר איתכם על איזה משהו שחשבתי עליו. היום הייתי בשגרירות בארצות הברית, ועשיתי ראיון לויזה, ואני הולך לטוס בסוף פברואר לאירוע מאוד מאוד גדול, כנס מאוד מאוד גדול, בהמשך אני אדבר עליו, אבל לא בדיוק זה מה שרציתי לדבר היום. קיבלתי, אני מקבל כל הזמן אימיילים מהרבה הרבה אנשים, חלקם שואלים אותי שאלות מאוד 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 מיוחדות, רוב השאלות זה על אינסטגרם, אבל חלק מהשאלות הן שאלות של ביזנס, פשוט, אני בעלי עסקים ש... נתקלים בבעיות, מרגישים בנוח, ואני מזמין אתכם גם לבוא ולשאול אותי, לשלוח לי מייל, אתם יכולים לכתוב עוד בתגובות ואני אגיב, או באינסטגרם או בפייסבוק. והרבה מהדברים שאנשים ככה אומרים, אחת מהשאלות שקיבלתי, שאלה מאוד מעניינת שקיבלתי אתמול או שלשום, שלשום, אולי שלשום, כן, יכול להיות שלשום, זה... טוב, מישהו כותב לי, נה, אתה, קל לך לעשות את הסרטונים האלה, קל לך ללמד על אינסטגרם, קל לך ללמד על אסטרטגיות שיווק, אתה כבר עושה את זה כבר כמה וכמה שנים, 10 שנים וכולי, עבדת עם האנשים הכי גדולים בשוק, קל לך, אתה, קל לך, אני מתחיל, מישהו שלח לי, אני מתחיל, ואתה פשוט חגי, אז כולם מכירים אותך, אז מה הבעיה בשבילך לעשות את זה? אז אני רוצה להגיד, אסביר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. קודם כל, זה קל לכל אחד באותה מידה, וזה קשה לכל אחד באותה מידה. למה אני מתכוון? דן קנדי, אחד האנשים שאני למדתי ממנו הרבה הרבה דברים, מבחינת קופי, מבחינת הרבה הרבה דברים נוספים, הוא גם למד מהמורה שלו, גרי הלברט, ובאחד הדברים דן קנדי אומר, יש שתי הגדרות שקוראים לך בעסק, אוקיי? כדי להיות מוגדר באונליין, אתה צריך לעשות שני דברים, אוקיי? יש שתי דיברות מאוד מאוד קריטיות. אחת, דן קנדי מגדיר את זה באנגלית, be somebody, והדבר השני זה do something, אוקיי? Okay? Be somebody זה פשוט תהיה מישהו, אוקיי? Okay? תגדיר את עצמך, תגדיר מי אתה, מה אתה עושה, מה השפה שלך, מה הקהל שלך רוצה לשמוע ממך, מי אתה באמת. והדבר השני, שהוא הדבר היותר חשוב, זה תעשה משהו בנידון. למה אני מתכוון? הכוונה היא שכדי להיות, ניקח אותי כדוגמה. דוגמה, אוקיי, okay, מה אתם רואים? מגניב. אוקיי. Okay. הפוקוס שלי הוא להיות מי שאני באמת. כדי להגיע למי שאני באמת, אני צריך לעשות משהו, אוקיי? שמי שאני באמת היה עושה, אוקיי? קצת פסיכולוגיה הפוכה כזאת. מה שאני אומר, אם אני אסביר את זה יותר טוב, כדי לבנות את המותג שנקרא חגי שואה, אוקיי? או לבנות את המותג של העסק שלכם, אני צריך לעשות את הדברים שחגי שואם עושה כדי להיות חגי שואם, אוקיי? אם קוראים לך גלעד לדוגמה, גלעד צריך לעשות את הדברים שגלעד עושה כדי להיות גלעד, או לעשות את הדברים שאתה עושה שיהפכו אותך למי שאתה רוצה להיות, או מי שאתה בעצם בעצמך. אז כדי להיות מישהו, אתם מגדירים את עצמכם כמישהו ספציפי, אז מה אני צריך לעשות כדי להגיע לרמה הזאת, כדי להיות המישהו הזה? העשייה הזאת זה הדבר הכי הכי חשוב בעסק, זה מה שאנחנו צריכים לעשות כל הזמן. וזה נכון לכל אחד. סתם דוגמה, אם ניקח הבחור שרץ את המייל הראשון ב4 דקות, הוא רץ מרתון, והוא בעצם שבר את השיא של ריצת מייל אחד מייל, זה קילומטר 600, איך אני יודע? הוא פשוט רץ. וזה, בהגדרות של האפליקציית ריצה, זה פשוט מופיע שם. אוקיי? אז ה-C נשבר על ידי בחור בשם רוג'ר בניסטר. רוג'ר בניסטר לפני כן היה בן אדם
אף אחד לא ידע עליו, אוקיי? הוא התאמן למרתון, למרתונים כאלה ואחרים, ותוך כדי, באחד המרתונים, הוא ניסה במשך הרבה הרבה זמן לשבור את ה-C, ה-C היה 4 דקות למייל, והוא הצליח לשבור את ה-C, הוא עשה 3.59 לדעתי. לא זוכר בדיוק את התוצאה שלו, אבל הוא בעצם שבר את ה-C, ומאז הוא זכור כבן אדם ששבר את ה-C של, של ריצת מייל בפחות מ-4 דקות. עכשיו, הוא לא היה אף אחד לפני כן, אבל הוא הפך להיות מישהו בגלל שהוא עשה משהו, אוקיי? אם אתם רוצים, אתה רוצה, את או אתה רוצים להיות מישהו שאתם שואפים להגיע אליו, אז תעשו את הדברים שיקחו אתכם למשהו הזה. אז אם ניקח את זה לעסקים, אם בעסק שלכם אתם רוצים לגדול, אז במקום להיות רק המישהו הזה, ורק לשדר אני, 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 לא, תעשו משהו שביל אתכם למישהו שאתם רוצים להיות. זה הפוקוס שלכם צריך להיות. הפוקוס צריך להיות על העשייה, אוקיי? ותשתדלו ליהנות מהתהליך, תשתדלו ליהנות מה שאתם עושים. גם אני, בעסקים שלי ובמטרות שלי, המטרה שלי זה להביא אנשי עסקים, להצליח בכל העולם של הסושיאל מדיה, לפצח את האינסטגרם עבורם, את הסנאפצ'אט, את הטוויטר, את הלינקדין, את הפייסבוק, את כל הרשתות החברתיות עבורם. והמטרה היא לעשות את זה במינימום מאמץ, כדי להפוך את עצמי לחגי שוהם שאני רוצה להיות, אני צריך לעשות פעולות. אז הפעולות שאני עושה זה, אני עושה וובינארים, אני עושה לייבים כמו פה, אינסטגרם ופייסבוק, לייבים שאני עושה אותם ופשוט משתף איתכם מידע, שאני פוגש אותו, דברים שאני מתמודד איתם, אני משתף, וזה מה שהופך אותי למי שאני רוצה להיות, אוקיי? אז חשוב עוד פעם, כדי להפוך למי שאתם רוצים להיות, אתם חייבים לעשות משהו, אוקיי? הפוקוס הוא על ה-do something ולא על ה-be something, אוקיי? ה-be something, להיות מישהו, זה ההגדרה האישית שלי. כדי לעשות משהו, זה המצלמה האמיתית שלי. אז אני הייתי חגי שוהם, תודה רבה שהקשבתם פה, זה לקח, יש פה 7 דקות ו-30 שניות, הלייב הזה, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות אם יש לכם שאלות, ונתראה בהמשך, יאללה ביי. סוגרים את השידור בפייסבוק.